בריכת השילוח החשמונאית, זו שנמצאת כאן לצידנו, מקבלת את מימיה הישר ממעיין הגיחון. בשנים של ממלכת הורדוס, הבריכה הזו הייתה קטנה מכדי לקבל את כל עולי הרגל, ולכן הורדוס הגדיל אותה ובנה בריכה בשפך הטירופיון, בריכה שהסתרה על כ-3,000 מטר רבוע. למעשה הקאנטרי קלאב היפה ביותר בירושלים. הבריכה הזו קיבלה אליה את עולי הרגל הרבים שהגיעו לירושלים על מנת לבצע את מצוות העלייה לרגל בשלושת הרגלים. מן החפירות המעטות שנערכו כאן על ידי עיר דוד בשנים האחרונות, יצאו מתוך הבריכה למעלה מ-30,000 פיסות קרמיקה המהוות חלקי סירי בישול. אלפי מטבעות, כמויות רבות של נרות שמן מן התקופה של המרד ברומאים, ועוד מגוון עצום של ממצאים הקושרים את הבריכה הזו, בריכת השילוח, עם הממצא המרגש של ימי הבית השני. אחד הטקסים הידועים ביותר היה כאשר הלוויים והכהן יצאו מכאן בראש שיירה, כאשר הם שרים את שיר המעלות ועולים במעלות המדרגות הללו אל הר הבית, כאשר הכהן נושא צלוחית הזהב ובה מים שנלקחו מבריכת השילוח, אל מנת למסוך אותם על המזבח בהר הבית. לטקס המפואר הזה קוראת המשנה שמחת בית השואבה. למעשה השיר ששר כל ילד בבר מצווה, שיר המעלות, הוא שיר שבו עלו הלוויים עם המעלות הללו תוך כדי שירה מכאן כלפי הר הבית. אנחנו הולכים עכשיו לעלות במעלות האלה הישר כלפי הר הבית בתוך תעלות הניקוז ההרודיאניות. מסלול ההליכה שיוביל אותנו בתעלה בת 700 מטרים מכאן, מהבריכה, ולצאת למעשה בשערי הר הבית, ממש מתחת קשת רובינסון במרכז הארכיאולוגי על שם דוידסון. בואו נתחיל. שרידי מדרגות הרחוב המרשימות הללו מצויות היום כ-8 מטר מתחת למעווה הכפר סילואן שנמצא כאן מעלינו. למעשה קורות המתכת האדירות האלה מחזיקות כאן מעלינו כ-8 מטר עפר, ומעליהם עוד מספר קומות ובתים. כל הדרך מכאן ועד הר הבית, הרחוב הוא למעשה היום תת-קרקעי, חוויה מוצלת, מוגנת ויפה מכאן ועד הר הבית. מה שנמצא כאן מתחתנו הוא הסיפור המרגש. יוסף בן מתתיהו, מלחמות היהודים ברומאים, כרך ו' וכרך ז', מספר לנו עדויות מרגשות מאוד של אחרוני היהודים, שלאחר המרד מצאו מפלט ומסתור כדבריו במנהרות אשר תחת השילוח. למעשה, במקום שבו אני עומד כעת, עוברת מתחתיי תעלת ניקוז, שקטע ממנה נוכל ללכת עוד מעט. בתעלה הזו למעשה נמצאו כאשר הם מסתתרים, אותם יהודים. מספר לנו יוסף בן מתתיהו שהרומאים שלפו אותם לאחר שהם עינו וחקרו שבויים שהם תפסו. אלה סיפרו על האנשים שמסתתרים במנהרות. הרומאים שלפו אותם ולפי חרב שחטו ביום ההוא כ-2,000 איש. כאשר אנחנו נכנסנו לכאן לפני שנים ספורות, 3 שנים למעשה, כשהחלה החפירה כאן, מצאנו את כדי הבישול המרשימים והיפים, סירים של בישול, עדיין עומדים למעשה על הרמץ והגחלים, כך שממש ניתן היה לחוש את האווירה של אותה קפסולת זמן סגורה שעמדה כאן 2,000 שנה, כשהרחוב הזה התמוטט ושני צידיו למעשה סגרו סיפור ענק ותמנו אותו בחובם, עד שזכינו לראות אותו ממש לאחרונה. אנחנו נמצאים עכשיו בסגמנט האחרון של התעלה ההרודיאנית המרשימה, וכאן, ממש בנקודה הזו, מתערבות ממש מעלינו החומות, חומות העיר העתיקה. למעשה, בגב שלי כרגע נמצאת חפירה אל יסודות החומות של העיר העתיקה, אותן חומות שבונה סולימן המפואר אי שם בשלהי המאה ה-16, כאשר התעלה חותכת מתחת, בוני החומה אפילו לא יודעים שהם חודרים ממש לכאן על התעלה ההרודיאנית. בנקודה הזו אנחנו כ-650 מטר מצפון לבריכת השילוח. התעלה מבצעת בפעם הראשונה, לאחר שהיא הולכת צפונה, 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 כל הזמן ישר, היא מבצעת פניית פרסה של 90 מעלות שמאלה. הסיבה היא שהאבן שבה אני נוגע כעת, בדיוק מעל ידינו, היא פינת הר הבית הדרום הערבית. בדיוק הנקודה שעמדה מתחת לאבן שבה נמצאה הכתובת המפורסמת, אבן התקיעה להכריז. האבן המפורסמת והיפה שניצבת ממש כאן מעלינו התמוטטה כפי הנראה ברעידת האדמה החזקה והמתועדת היטב על ידי יוסף בן מתתיהו, שהתרחשה בשנת 31 לספירה. מה שאומר שמעליה ניתן למצוא שוב את ריצוף הרחוב ההרודיאני שמיד נצא אליו ונראה. האבן שייכת כמובן לכניסה הראשית להר הבית, אותה כניסה שחיברה את קשת רובינסון המפורסמת ואפשרה לנכנסים להגיע מדרום, לפנות ימינה מזרחה ולעלות הישר אל הסתיו המלכותי. ציור יפהפה של האבן הזו מופיע בספרו של קפטן צ'ארלס מון, שפורסם בלונדון בשנת 1868. אבני הכותל המערבי שנקברו כאן למרגלות היסודות, שייכות למעשה לתחום האבנים הבלתי מסוטטות האחרונות. למרות זאת, ניתן לראות היטב את ההשקעה העצומה שהושקעה בהן במחצבה בשלב הראשוני.
הדבר היחיד שמבדיל את אבני הכותל התחתון מאבני הכותל העליון, זו העובדה שלמעשה לא נעשה להם גימור. כל הפיניש חסר. ניתן לראות היטב את התווך שבין כל נדבך לנדבך, כי 3 סנטימטרים מפרידים את הנדבך הראשון, השני והשלישי, כאשר כל נדבך נכנס מעט אל הנדבך שמעליו, על מנת ליצור צורה פירמידלית שתבטיח יציבות לכותל לנצח נצחים. למרגלות אבני היסוד של הכותל המערבי נמצאו מספר מקוואות, מקוואות טהרה מן התקופה החשמונאית, כלומר המאה השנייה לפני הספירה. הבונים של הכותל בימיו של הורדוס קברו למעשה את מערכת המקוואות ששרתה את עולי הרגל בימי הבית השני, וכאשר בנו את הר הבית כולו, לרבות הכותל המערבי היפה שמולו אנחנו ניצבים, המקוואות הללו פשוט נקברו באפר והפכו להיות חלק מן היסודות של הכותל. אנחנו יוצאים עכשיו מתוך תעלת הניקוז הישר אל שפת הרחוב ההרודיאני למרגלות קשת רובינסון, ממש כאן הרחוב ההרודיאני, כאשר מעלינו שרידיה של קשת רובינסון במרכז הארכיאולוגי על שם דוידסון.